יום העלייה שחגגו בישראל אתמול, ולריה בת 16 ומרקו בן 12 בילו במתקן מסורבים של רשות האוכלוסין והגירה בנמל התעופה. הילדים שהצליחו להתאחד עם האם נטליה, אזרחית ישראלית כבר שנה וחצי, אחרי שהגרוש של האם סוף כל סוף נתן את הסכמתו שיעלו לישראל. כדי פריחה לאוקראינו, זברת דיטי. Я собрала все документы. Это разрешение отца, что детям можно проживать в Израиле. Это их свидетельство. Я приехала в Израиль, показала эти документы на таможне. Вот их это не удовлетворило. Мы просидели под кабинетом 5 часов. Потом детей моих забрали. Мне сказали, вы можете ехать, мы будем детей депортировать. אבל כל המסמכים שהכינה האם לא עזרו. הילדים נעצרו בביקורת הגבולות, הופרדו מהאם והוכנסו למתקן המסורבים בהמתנה לגירוש. Нас закрыли в комнате. Мы сидели там несколько часов, нам дали бутерброды. Мы там сидели, также сам в закрытой комнате целые сутки. Но ближе к вечеру, когда уже был рейс близко, у нас уже терялась надежда, что что-то получится еще сегодня. И мы приезжаем в аэропорт и звоним маме. И я говорю, мам, ну все, ты приедешь, хотя бы с нами попрощаться. Мама говорит, Лер, за вами уже едут добрые люди. Рак охраит работам של שני חברי הכנסת, יוליה מלינובסקי ועודד פורר, הדברים התחילו להתקדם. חברי הכנסת הגיעו אישית לנתב"ג. לאחר כמה שעות שבילו עם נציג הבכיר של רשות האוכלוסין, התברר שהמסמכים היו תקינים, ואין ולא הייתה למעשה שום סיבה לעצור את הילדים. לאחר היממה הקשה בחייהם, ולריה ומרקו שוחררו, בלי שמישהו הביע צער על מעצרם לשווא. לא יכול להיות שברשות ההגירה נוהגים בילדים שמגיעים לכאן כאילו עם איזה מסתנני עבודה, ובוודאי לא יכול להיות שנוהגים כך בילדים של עולים. אנחנו נדרוש משר הפנים לתת הוראות מדויקות לצוותים שלו במעברי הגבולות, איך נוהגים בילדים, איך נוהגים בילדים של עולים. היום כבר הגיעו נטליה והילדים לסניף של משרד הפנים כדי להתחיל את התהליך להסדרת הסטטוס שלהם בישראל. האם היה אפשר לחסוך מהם את החוויה הקשה ולהפוך את יום העלייה מסיסמה ריקה מתוכן ליום שהוא כולו חגיגה לחופש, כבוד האדם וחיים חדשים במדינה שבאמת מכבדת את אזרחיה לעתיד? נראה שכן. רק אילו מישהו היה פשוט מרים את העיניים מהטפסים והמסמכים והיה רואה מולו לא מספרים אלא בני אדם. במקרה שלנו, ילדים של ממש.